חנוכה, חנוכה, מתנשינו, הגיעו בשמחה, ממלאים את ליבנו, לילה ביום סביבותינו ניסון, סוכניות נוחל פעם לרוב, מהירו, הדליקו, נרות חנוכה נביא. תעשה לנו פסל של נר בעמידה, 1, 2, 3 כמובן כולם עושות את אותו נר ולא משנה, כי אני מה שחשוב לי עכשיו שנדמיין שאתם נר ושאני מדליקה את הנר, מה קורה לשעבה של הנר? מתה, פסל עכשיו אתם שעבה כל מכה שאני נותנת בתוך טיפה אחת נופלת מהנר מוסף איתו, בואו נתחיל, ישיבה מזרחית, גב זקוף,